הלו. שלום, מדברת משרד מילואים. שלחנו לך בדואר שלנו פרטים אישיים, אתה קיבלת אותו? מאמין שכן. מתי אני בא למילואים? כאן, שאלה מתי אני בא למילואים. זה לא פשוט. רגע, שנייה. הלו, שומע? כן. מדברת משרד מילואים. שלום. אם אתה מגיע למילואים, אז בעיקרון המפקד שלך צריך ליצור איתי קשר. אוקיי? זה דרך המפקד שלך. אוקיי, טוב, אז אוקיי, אז מתי אני בא למילואים? דבר עם מפקד שלך, לא איתי. הוא זה אוקיי. שמתאם מולך, ואז הוא אומר לי. אבל, אוקיי, מתי אני עושה מטווח? מטווח? לא עשיתי הרבה זמן מטווח. זה דרך גם המפקד שלך. אני פשוט מעדכן במחשב. הכל דרכו, הוא אומר לך מתי, מה, ויוצר איתי קשר כשצריך. אוקיי, מה הדרגה שלך? שלי, סמל. אוקיי, לא סמל ראשון. לא. קבע? לא. אוקיי, אז מתי אני בא למילואים? אמרתי לך. אוקיי. זה יותר קשר מפקד שלך. אני מאמין שהוא ישמח, אז את יכולה לגלגל את זה הלאה. אוקיי, דבר איתו, יש לכם אפשר טלפון שלו? לא, אני שמח שאתם תדעו מה לעשות, אז איפה מתאספים? מה? איפה הנקודת איסוף? כן, מה הנקודת איסוף? למילואים. אתה בסבת? לא. זה נשמע ככה. טוב, עלית עליי. טוב. יופי. טוב, מתי אני בא למילואים? לא. אמרתי לך, תיצור קשר מפקד שלך. טוב, שיהיה לך יום מקסים, ביי. יאללה, ביי.